הכל מוכן לפתיחת הדרבי ה-138 של תל אביב. עד היום הפועל עם 44 ניצחונות, מכבי עם 42, 51 משחקים הסתיימו בתיקו. לב מהחוטבה, עוברת חוטבה וגם בועט טוב ועדיפה טובה של הפעולה. נזנק לפינה הרחוקה כדי לקחת את זה. יש פה, אני אמא אומר, מה אתה בועט עליי? כן, הכדור הזה, זה כדור טוב, אבל עטר, אבו זייד, מואנס דאבור גמור, כדור טוב עכשיו, כדור טוב, ישר לידיים של הפולה. שילויים כאן ואחרים שיבצעו המאמנים, אולי נראה משחק טוב יותר. קורי עולה יפה מאוד לכדור הזה, וזאת טעות שיכולה לעלות ואולי תעלה גם, והיא לא עולה, ויש פה נגיעת יד עונשין מה-11 מטר. איזה הפקרות בהגנה של הפועל תל אביב. נגיעת יד וגם כרטיס צהוב לזאב חיימוביץ', והוא עוצר את זה. תלחץ לי את היד בבקשה. אני לוחץ, אני חייב לומר שאמרת לי לפני הבעיטה, סימנת לי עם היד לא גול. איזה בעיטה רעה של עטר, איזה עצירה גדולה של הפעולה. אז בוא נגיד כך, ניתן את הקרדיט להפעולה, וטיבי מחזיר את זה לפועל תל אביב. עכשיו ינסה דמרי לגנוב את המצב, ודמרי מספיק מהיר, ודמרי מוכשל על קו הרחבה. שופט יפת מסתכל, מוציא אדום, עבירה ברורה של גרסיה מחוץ לרחבה, זה נכון, אבל אדום, ומכבי תל אביב מאבדת את הבלם שלה. אתה יודע מה? גרסיה בכך מנה שער בטוח. אין ספק, זה מה שחושב השופט. שמע, זה היה מצב שהם שניהם הקדימו את דמרי במטר וחצי בערך. גורדנה בימין, עובר, אבל נעצר אצל הניימה. ובינתיים גונסאלו גרסיה עם הכדור הזה, איכשהו זה מגיע, וזוהי טיפי חוזר. כדור מיועד וגם מגיע לגורדנה, מול גורי, יכול לקחת את גורי לסיבוב קטן, ומכשיל אותו, פנדל! לקח אותו לסיבוב אומנם, והנה ההזדמנות שהפועל תל אביב מייחלת לה ומחכה לה. גורדנה יודע שהוא עייף וכבד, וגורי מכניס לו את הרגל. הפנדל ב-100%. תראה, כבר רבע שעה אני צועק. הכדור בפנים! 1-0 הפועל תל אביב! הדרבי הזה יוכרע כנראה ככה, לא במשחק שוטף, לא במסירות, בהתקפה אחת של גורדנה. האוסית הראשונה עולה בהרכב הגנתי מול הפועל תל אביב המחותה. מצד שני, כבר לפני רבע שעה היה צריך להוציא את סטיב גורי. גורי חושב מה אני עושה עם הכדור, עד שהוא חושב מה אני עושה עם הכדור, הוא מעבר אותו לחוץ, וכך דוחף עכשיו, וגם יקבל על זה כרטיס. ועל הדחיפה הזו, סלח לי, אדום. לא אדום. צהוב. לא. זה צהוב שני. לא, לא, זה אדום. אני אומר לך, שחקן שדוחף ככה, שחקן, זה אדום. שתראו מה שהולך כאן למטה. כמו המשחק, ככה זה נראה. צריך להרגיע, חבר'ה, להרגיע. פה אני מדבר על מה שתראה עכשיו, לא חכה קצת, על זה, סלח לי, זה, זה צהוב, שור, זה צהוב, זה שור זועם, שור זועם שצריך לקבל צהוב. הנה צהוב, צהוב, איזה צהוב, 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 צהוב. עכשיו גורי, כדור ארוך, אין נבדל, והדל יוצא, הדל יוצא, ואתר לא מצליח לכבוש, והשופט מוציא כרטיס צהוב לאטר. ואדום, ואדום. ואדום. בוא נראה מה היה פה. השתמש כנראה ביד, אבל בוא נראה את זה מקצת יותר קרוב.
אתה יודע מה? אני לא בטוח שהוא עשה את זה בכוונה. שופט מרים את היד ומסיים את המשחק. הדרבי הראשון לעונה עם 1-0 קטן ענק של הפועל תל אביב. כדור עונשין של דמרי מסיים את הדרבי הזה בניצחון אדום, והפער בין שתי הקבוצות יורד ל-3 נקודות.